צריך להיזהר מאוד לא להפסיד את הרכבת. למה אני יודע שזאת הרכבת האחרונה. לא לכל אדם יש לו זכות לחזור בתשובה. 80% מהיהודים מתו במצרים אחרי שראו את 10 המכות. יש לצערי גם יהודים כאלה היום. כמה מכות שמקבלים, לא עוזר. אומר הזוהר הקדוש, כמו שהיו 3 ימי חושך שבהם מתו רשעי ישראל, כך לפני שיבוא משיח יהיו 15 ימי חושך. רבותיי היקרים, על זה צריך לבכות ולעורר כל בן אדם, כל יהודי, לנסות להציל אותו ממש ברגע האחרון. אין באמצע הדרך. תחליט מה הכיוון שלך. או כל האדם זכאי, או כל האדם חייב. אין באמצע הדרך. תחליט, אתה יהודי או גוי? חצי. אין חצי. אין זמן. לא לאבד את הרכבת האחרונה. אני רוצה לומר לכם שצריך זכות גדולה להיות הערב כאן. כשאני אגמור בעזרת השם תבינו למה צריך זכות גדולה להיות הערב כאן. קורים דברים בעולם משונים וצריך להיזהר מאוד, לא להפסיד את הרכבת. למה אני יודע שזאת הרכבת האחרונה. רק הבעיה היא שלא לכל אדם יש לו זכות לחזור בתשובה. לא לכל אדם יש לו זכות לשמור מצוות. הרמב"ם אומר שהעונש הגדול ביותר שהקדוש ברוך הוא מעניש את הבן אדם, שלוקח ממנו את הזכות לחזור בתשובה. הוא אומר שימות רשע, שלא יזכה לחיי העולם הבא. זה העונש הכי גדול. כשאמא זורקת את הילד מהבית, נותנת אותו לאימוץ אצל עבדים ושפחות, אומר הרמב"ם, זה העונש הגדול ביותר שהקדוש ברוך הוא לוקח את מתנת התשובה מהבן אדם. זה זכות גדולה לחזור בתשובה. היה איזה זוג שהבעל רצה לחזור בתשובה והאישה הייתה קשה מאוד, והבעל לא ידע מה לעשות, להתגרש, מה יהיה עם הילדים, לא פחות ולא יותר. לקחה אותו לסטייפלר, לרבי יעקב קניבסקי, גדול הדור, גיסו של החזון איש. לקחה אותו לסטייפלר, ישבו שם, הסטייפלר רק אמר לה מילה אחת. אמר לה, תדעי לך, אין יותר אפשרויות לחזור בתשובה. זו האפשרות האחרונה. אם את לא חוזרת עכשיו, את הפסדת את הרכבת האחרונה לפני הסוף, לפני ימות המשיח. תדעו לכם שזה אמת יותר מה שאתם חושבים, זה יותר קרוב ממה שאתם חושבים. רק מה, אני אומר שוב, צריך זכות לחזור בתשובה ולתפוס את הרכבת האחרונה. אני מתכוון, כתוב בתורה, כי מצאתך מארץ מצרים אראנו נפלאות. הקדוש ברוך הוא הבטיח שכמו שהיה ביציאת מצרים ניסי ונפלאות, ככה יהיה גם כן לפני שיבוא משיח. אם אתם זוכרים, רבותיי היקרים, אחד מהדברים שהיו ביציאת מצרים לפני 4,000 שנה, והם שייכים להיום הזה, לא כל היהודים, לא כל עם ישראל זכו לצאת ממצרים. הרבה יהודים מתו עם המצרים במצרים. אומרת התורה, וחמושים עלו בני ישראל מארץ מצרים. וחמושים. אומר רש"י, חז"ל אומרים, 1 מ-5 ניצלו ו4 מתו עם המצרים. 80% מהיהודים מתו עם הגויים. כל היהודים המסורתיים, הנסורתיים,
דתיים בלב. לא נשאר להם לב, לא נשאר מהם כלום. 80% מתו עם המצרים. מתי מתו? בשלושת ימי חושך, שהמצרים לא יראו אותם ויגידו שגם הם מתים. כמו שהמצרים מתים, גם היהודים מתים. אז בשלושת ימי חושך קברו את הרשעים מעם ישראל שלא היו ראויים להיגאל. אדם יכול לראות ניסים ונפלאות, 10 מכות, ההצטגננים של פרעה אצבע אלוקים היא. פרעה אומר, השם הצדיק, איזה ניסים ונפלאות היו במצרים, איזה ניסים ונפלאות. הנהר הפך לדם, המצרי שותה זה דם, היהודי שותה זה מים, דם, צפרדע, כינים, ערוב, ניסים ונפלאות. אדם יכול לקבל כאלה מכות, לראות כאלה ניסים ונפלאות, ולהישאר אטום לב, עקשן, רשע. 80% מהיהודים מתו במצרים, אחרי שראו את 10 המכות. יש לצערי גם יהודים כאלה היום. כמה מכות שמקבלים, לא עוזר. אומר הזוהר הקדוש, כמו שהיו 3 ימי חושך, שבהם מתו רשעי ישראל, שלא היו ראויים להיגאל, כך לפני שיבוא משיח. אומר הזוהר הקדוש, יהיו 15 ימי חושך, 3 לא מספיק, שבהם ימותו היהודים הרשעים שלא ראויים להיגאל. כך כתוב בזוהר הקדוש. רבותיי היקרים, על זה צריך לבכות ולעורר כל בן אדם, כל יהודי, לנסות להציל אותו ממש ממש ברגע האחרון. כואב הלב, לפעמים אני רואה אנשים עקשנים, עקשנים. הקדוש ברוך הוא מנסה לעורר כל אדם ברמה שלו. בא אל האישה עם סרטן, היא ובעלה ואבא שלה, הם דתיים בלב. האסון הגדול ביותר שלנו זה דתי בלב. מה זה דתי בלב? זה טיפש בראש, זה שטויות. אני אומר לדתיים בלב, התקפת לב אחד בעזרת השם יגמור איתך. מה זה דתי בלב? זה שטויות. אני דתייה בלב, אני דתי בלב. נגיד שאיזה בעל אוהב את אשתו, זה יכול לקרות לפעמים. הוא מת עליה והיא מתה עליו, צריכים רק להזמין חברה קדישה שיקחו אותם. אז היא אומרת לו, תביא לי בגדים. את צריכה בגדים? אין לי בגדים. מה את צריכה בגדים? את בלב שלי. תביא לי אוכל. מה את צריכה אוכל? לא אוכל, לא בגדים, לא כלום, לא כסף, כל דבר בלב, בלב. לך לעזל עם הלב שלך, תביא לי לאכול. מה היא צריכה את הלב שלך? לתגן אותו? או לעשות אותו על האש? הנשים יודעות לעשות על האש את הלב של הבעל כשצריך. זה שטויות. רבותיי היקרים, זה מושג מורשע שהרס את עם ישראל. אני יהודי מסורתי. בחנות חומרי בניין מוכרים מסור. סוכות עכשיו מוכרים מסורים. יש מסור A, מסור B ומסור T. הוא כל יום חותך מצווה עד שלא נשאר כלום. הוא מסור T. מה זה מסור T? זה אדם חמור. למה חמור? אני אגיד לכם. הוא מקדש בערב שבת על היין, אחרי זה מקדש על האוטו ונוסע. לא הקידוש שלו שווה ולא הנסיעה. אתן לכם דוגמה. אמרתי לכם שנגיד שאחד אוהב את אשתו, וייתן לה נשיקה פה ויריקה פה באותו רגע. הנשיקה שווה משהו, לא שווה כלום. אותו דבר, אדם עושה קידוש על היין. לשמרו בני ישראל את השבת. יחמר, אתה מחלל, תגיד ושחיללו, לא בשמרו. אתה מחלל, אתה נוסע, מה שווה הקידוש שלו? לא שווה כלום. זה עבירה יותר גדולה. הקדוש ברוך הוא יסתדר בלי הקידוש שלך. אני מדליקה נרות בערב שבת. שומרת שבת? כן, רק נוסעת. אני מדליקה נרות לעילוי נשמתי. אל תדליקי נרות, נסתדר בלי הנרות שלך. איזה שטויות, איזה שטויות. היי רבותיי היקרים, הגמרא אומרת במסכת סנהדרין על הימים האלה,
אני יודע שהגאולה קרובה. עוד מעט אגיד לכם איך אני יודע. הגמרא אומרת במסכת סנהדרין, המשיח לא יבוא, אין בן דוד בא, או בדור שכולו זכאי, או בדור שכולו חייב. אני שאלתי מה, כולו זכאי, כולם צדיקים? לא ייתכן. כולם רשעים? לא ייתכן. העולם בלי למדוות צדיקים לא קיים. מה זה או כולו חייב, כולו זכאי? הגמרא מתכוונת אין מסורתיים, אין ככה חצי חצי. או כולו זכאי או כולו חייב, הכוונה לא כל הדור. כל אדם ואדם צריך לבחור את הדרך שלו. או עם קוקו ועגילים, או עם כיפה שחורה וטלית קטן. אין באמצע הדרך. תחליט מה הכיוון שלך. או כל האדם זכאי, או כל האדם חייב. אין באמצע הדרך. תחליט. אתה יהודי או גוי? חצי חצי. אין חצי חצי. אני שומר את מה שאני יכולה. מה שנוח לי. הדת שלנו זה לא כיסא נוח. אני הייתי קצין בצבא. האם קצין בצבא יכול להגיד לרמטכ"ל, כבוד הרמטכ"ל, פקודה 3, 6, 9 אני שומר, 2, 4 אני לא שומר. אני אלך לאוגנדה, כסבוב הוא צריך קצינים כאלה. איך את יכולה להגיד לאלוקים, אלוקים שלי, רציתי שתדע, זה אני שומר, זה לא. איזה שטויות אלה. אנשים לא תופסים. איך מסתכלים על רוצח? וואו, רוצח, מאסר עולם. לנסוע בשבת יותר גרוע מאשר לרצוח ילד יהודי. יש פה 10 דיברות? הנה 10 דיברות, הנה 10 דיברות. הדיברה מספר 6, לא תרצח, אל תהיה נאצי. דיברה מספר 4, זכור את יום השבת לקדשו, מחללי אמות יומת. לא לנסוע בשבת, לא להדליק חשמל וטלוויזיה, לפני לא תרצח. הנה, ב10 דיברות. בשביל אלוקים אין הבדל, אם מדליקים חשמל בשבת או רוצחים יהודים. שניהם ב10 דיברות. אי אפשר לחתוך את 10 דיברות? הרמב"ם כותב בהלכות תשובה. אמרתי צריך זכות לחזור בתשובה. הרמב"ם כותב בהלכות תשובה, כבר הבטיחה התורה, והיה באחרית הימים, אנחנו בסוף אחרית הימים, והיה באחרית הימים ומצאוך צרות רבות ורעות, ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו. כותב הרמב"ם, הבטיחה לנו התורה, שכל אלה שישארו בחיים, יחזרו בתשובה שלמה. עכשיו, בדרך לפה ראיתי מודעה, 600 איש נהרגו השנה בתאונות דרכים. כל יום 2. יוצא לעבודה, לא חוזר. מחלל שבת באות יומת. אישה נכנסה אצלי עם בעלה ואבא שלה, עם סרטן בחזה. אומרת לי שהרופאים נתנו לה חודשיים לחיות. אמרת לה, אני מבטיח לך 20 שנה לחיות. רק תבטיחי לא לנסוע בשבת. אני לא מתחייבת. אמרת לה, גם אני לא מתחייב. אבא שלה אמר לה, מטומטמת, טיפשה, מה יש לך? יותר טוב לחיות דתייה מאשר חילונית בקבר. לא מתחייב, בעלה אומר, אני לא מתחייב. קמו והלכו. אחרי שבועיים קיבלתי טלפון מהמשפחה שהיא מתה, נפטרה. מה, זה לא עוזר. מה, אתם ציפורים? צו. פה זה לא גן החיות ולא הציפורי, הצפרי. יש כאלה טיפשים, דופקים בשולחן. מה דופקים בשולחן? מסכן השולחן. רבותיי היקרים. רבותיי. לעומת זאת, הייתי במושב נגדים, עברתי מהצפון. חיכתה שם אישה שמעה, אישה חילונית בטירה. יש לי את הטלפון שלה, את הכתובת שלה. ישבה שם, חיכתה, שמעתי שאני בא. יש לה סרטן, הגיע את הדף. הרופאים נתנו לה זמן קצר לחיות, להתפשט בגוף. אמרת לה, אני לא יודע כלום. תבטיחי לי לשמור שבת, טהרת משפחה, נעשה לך פדיון נפש. אם לא תמותי. אומרת לי, זה מחייב גם את בעלי. איפה הוא בעבודה? אמרתי, תגידי לבעלך שעדיף יבוא אליי מאשר ללוויה שלך. צלצלה אליו למוסך, אומרת הרב יגן, אומר, או תבוא אליו או ללוויה, מה אתה מעדיף? מסכן, בא מהר מבוהל, אמרת לו, אדוני היקר, אתה רוצה להיות אלמן? אומר לי לא, תחתום שתשמור שבת, נידה ותפילין. חתם מיד, עשינו פדיון נפש, תראו מה זה הכוח של שבת.
אחרי יומיים הלכה לבית חולים רמב"ם בחיפה, מכון מור. עשתה CT, יש לי את שתי ה-CT, לפני ואחרי. הכל נעלם מהחזה. יש לי את הצילומים במשרד אצלי, את המקור. תראו מה זה הכוח של שבת. זה הכוח של המצוות, של שבת. מה שמר על העם היהודי 4,000 שנים, לא השבת. כואב לי הלב. עכשיו באתי שבוע שעבר מחוץ לארץ. אני פוגש את הישראלים. הייתי בדרך לקווינס. פגשתי ישראלי, בחור גבוה, יפה, נחמד. התחתן עם סינית, מגעילה, מכוערת. יכולה להיות סבתא שלו. כואב הלב, ראיתי אותו עם 3 ילדים. אחד סיני, אחד אתיופי, אחד מונגולי. 3 ילדים. מג'נון, מה קרה לך? אנשים לא נורמליים. כואב הלב. הילד לא אשם. מי אשם? אבא שלו אשם. אבא שלו לא ראה לו שבת. לא נתן לו תפילין. אבא שלו אשם. הדג מסריח מהראש. צריכים להראות דוגמה טובה לילדים. מה שאמר עלינו 4,000 שנים, לא השבת? קרוב ל1,000,000 יהודים בשנה מתבוללים כל שנה. קרוב ל1,000,000 יהודים. איך שנחתתי בניו יורק, החודש, הייתי בבית כנסת בברוקלין, תופס אותי אחד. הרב יגן, מהשמיים שלחו אותך, מה יש? העובדת שלי, יהודייה, רק עכשיו התגלה לי שהיא חיה עם ערבי, רוצה להתחתן איתו, שבוע הבא נוסעת למצרים להכיר את אמא שלו המוסלמייה. יהודייה. ככה זה. האבא חתך 80% מהמצוות, הבת חותכת ה-20 שנשארו. לא נשאר כלום. אתה צריך לשמור 100%, את צריכה לשמור 100%, כשישאר משהו לילדים. רק צריך זכות לחזור בתשובה. כותב הרמב"ם, הבטיחה לנו התורה שכולם יחזרו בתשובה. אבל איך? או בטובות או ברעות. או בסמינרים, בהרצאות, או במכות. בצבא לימדו אותי, מה שלא ייכנס דרך הראש, תכניס דרך הרגליים. וטרטורים. זה מה שעושה הקדוש ברוך הוא. כולנו בלחץ. כל בית. אין משפחה שאין שם אסון. אין! כל רגע הטלפונים. זה ככה וזה ככה וזה ככה. איזה צרות יש. פשוט הקדוש ברוך הוא לפני שסוגר את המפעל, עושה חיסול חשבונות. לגמור מהר. תחליט, איפה את? עלינו אתה עם לצרנו. מה אתה עושה? הגאולה מאוד קרובה. מאוד מאוד קרובה. אני ביום רביעי, לפני זמן קצר, הרסתי את המזוודות שלי, את התיק שלי במשרד, לנסוע לניו יורק. אישה אחת מצלצלת אליי, פגשתי אותה ברחוב בנתניה, בקיץ הזה. אומרת לי, הרב יגן, יש איזה ילד קטן שמת וחי. אתה אוהב אנשים שמתים ואחר כך חיים. אמרתי כן. מה הטלפון שלו, של הילד שמת? נאור מנסור, בפתח תקווה. אמרתי לה, תגידי לאמא שלו לצלצל אליי. בקיצור, ביום רביעי לפני הטיסה שלי לניו יורק, מצלצלת אליי אחותה. הרב יגן, רצית את הטלפון של הילד שמת? אמרתי כן. נתנה לי את הטלפון של הילד שמת ושל אמא שלו, יהודית מנסור. יש לי את הטלפונים שלהם בארנק. צלצלתי מיד, הילד שוכב בבית חולים כבר 4 חודשים, ממאי. צלצלתי לבית חולים, לחדר שלו, איזה בחור בן 15 הרים את הטלפון, הילד נאור שמת, בן 12. אני אומר לילד, אלו, מי אתה? איפה אפשר לדבר עם יהודית מנסור, האמא? אומר לי, בבית, אני החלפתי אותה. מי זה הילד שמת? אומר, זה בן דוד שלי, הנה הוא שוכב פה, אני שומר עליו. איך קוראים לו? נאור. אפשר לדבר איתו? אומר, כן, הוא התעורר. 3 חודשים היה בלי הכרה, צמח. בקומה, צמח. ועכשיו התעורר. ילד קטן בן 12, אף פעם לא ראה שום דבר. לא יודע, לא ראה מלאכים, לא שמע על מלאכים, לא ראה מוות, לא כלום. אפשר לדבר עם הילד? אמרתי לבן דוד, אומר, תדבר איתו. הילד הקטן, ילד עדין וטהור, לקח את הטלפון. אמרתי לו, נאור, תספר לי מה היה. אמרתי לו, תגיד לי בדיוק מה היה. הילד נאור אומר לי, הוא עדיין שוכב בבית חולים בתל השומר. אומר לי הרב יגן, ב8 במאי נסעתי באופניים שלי ליד פתח תקווה ראש העין, שם בסיבוב אפקה.
אומר, אני נוסע באופניים, באה בחורה בת 22, נסעה במהירות, היא טסה, והעיפה אותו 30 מטר. הילד נפל ומת. הביאו אמבולנס, עשו לו החייאה, הלב התעורר, הלב התחיל לעבוד, הילד לא התעורר, היה בלי הכרה. 3 חודשים רצופים, הילד היה בלי הכרה, רק המכשירים עובדים. אחרי 3 חודשים, הילד נאור מנסור התעורר והתחיל לבכות. על יד אבא שלו ואמא שלו. הוא אומר, מה אתה בוכה? הילד בעצמו סיפר לי. הוא אומר, כבוד הרב, כשהנשמה שלו יצאה מהגוף, ילד קטן בן 12, כשהנשמה שלו יצאה מהגוף, הוא ראה את מלאך המוות. מלאך שחור, אומר לי, מלא עיניים, כל הצדדים, שאי אפשר לברוח ממנו. שחור מלא עיניים, זה מפחיד. אי אפשר לברוח ממנו, הוא יודע את כל הכיוונים. בקיצור, הילד הזה אומר לי, מלאך המוות בא אליי, לקחת לו את הנשמה. הילד התחיל להתווכח עם מלאך המוות. הוא אומר, אני ילד קטן, מה אתה רוצה ממני? קח מישהו אחר. תעזוב אותי. הילד מתווכח עם מלאך המוות, תעזוב אותי. אני ילד קטן. מלאך המוות אמר לו, ילד בגיל 12, עוד לא בר מצווה. הוא אומר לו, אבא שלך חילוני, מקרה אבוד. ואתה תהיה גם מקרה אבוד. למה אבא שלך כזה? למה לתת לך חיים? עדיף שתמות עכשיו, ניקח אותך לגן עדן, אתה ילד קטן, בן 12, עוד לא חייב במצוות. למה לתת לך חיים אם לא תהיה יותר טוב? הילד אמר למלאך המוות, אני אהיה צדיק, אז לא אכפת לי מאבא שלי, אני אהיה דתי, אז למה אתה לא שם כיפה? אני אשים כיפה, אני אשמור מצוות, לא אכפת לי מאבא שלי, תנסה אותי. הוא אומר, אמרתי למלאך המוות שייתן לי צ'אנס. פתאום הוא ראה מלאך קטן לבן יפה, המלאך הזה כנראה זה מאיזה מצווה שהילד עשה פעם. גם ילד עשה מצוות פעם. המלאך הקטן אומר למלאך המוות, תן לו צ'אנס, תן לו הזדמנות. מלאך המוות אמר לו, טוב, אני אחזיר לך את החיים, בתנאי שתשמור מצוות. אומר, לא, אני שומר מצוות. ואבא שלו לא דתי בכלל. הילד הזה בקיצור סיפר לי, שימו לב טוב, סיפור טרי עכשיו, החודש. הוא ראה בשמיים רבבות של מלאכי השרת לבנים יפים. רצים בתכונה, במהירות. ורבבות מלאכי חבלה שחורים, מפחידים. לפני שהחזירו את הנשמה שלו לגוף, אמרו לילד, כל זה מספר לי הילד, אמרו לילד, תאריך האחרון של הגאולה. אמרו ביום זה, בחודש זה, בשנה זאת תגאלו, זה התאריך האחרון של הגאולה בעולם. אמרו לו, אל תספר את התאריך, עדיין לא הגיע הזמן, אפילו לא ברמז. אני, כדי שהילד יספר לי את כל הפרטים בדיוק, ולא יוסיף ולא יחסיר, הוא לא מכיר ניסים יגן, אמרתי לו, מדבר הרב הראשי של ירושלים, תגיד לי בדיוק מה היה. הוא אומר לי, כבוד הרב, אני לא יכול להגיד לך את התאריך, הם ביקשו שלא אספר את התאריך. שאלנו אותו, זה קרוב? אומר, זה מאוד קרוב. הגאולה מאוד קרובה, רק צריך זכות לחזור בתשובה. לא כל אישה נשואה חייבת לכסות ראש, שהרבנים לא יעבדו עליכם. רק אישה נשואה שיש לה ראש. אם אין לה ראש היא פטורה. בקיצור, רבותיי היקרים, אני אומר, צריך זכות לחזור בתשובה, צריך זכות. קרא לי איזה סיפור מדהים. כל אחד צריך זכות, אבא צדיק, סבא צדיק, צריך זכות. יום אחד לקחו אותי מערכים לאיזה חוג בית ברמת החייל בנווה שרת, ליד רמת גן, לשכנע זוגות שילכו לסמינר. היו 13 זוגות, ודיברתי איתם, לילה שלם. בקיצור, 12 זוגות נתנו צ'קים, נרשמו לסמינר, חזרו בתשובה. היה אחד שם, משה טווילו הביט, ככה גבוה, בא אליי אחרי החוג בית, אומר לי, למה אתה מדבר שטויות? למה אתה עושה שטיפת מוח? אמרתי לו, איזה שטיפת בוץ? לא ראה לך, והיה מתווכח איתי. אני ראיתי שכואב לו. אם לא היה רוצה, היה עוזב והולך. למה הוא מתווכח? כואב לו, מפריע לו. הוא יודע שאני צודק. רק הוא מתבייש.
למה את מתביישת מהשכנה ולא מהשכינה? תתבייש מאלוקים, לא מהשכנים. מה יגידו? מה יגיד הקדוש ברוך הוא? את לא פוחדת. רק בראש שנה, תן לי חיים, תן לי בריאות. באו לשכת הסעד? תן לי. תני לו גם כן. הוא לא נוסע בחד סטרי. בקיצור, המשה הזה התחיל להתווכח איתי. אני ראיתי שכואב לו, זה מפריע לו. אמרתי, מוישה, אתה תחזור בתשובה לפני כולם. הוא אומר לי, בחלום. אמרתי לו, לא בחלום, במציאות. הרים את היד השמאלית שלו ליד כולנו, אומר, כשיצמח לי שערות פה, אני אחזור בתשובה. פה. אמרתי לו, אמן, כן יהי רצון. זה הכל. טוב, גמרתי את החוג בית, נסעתי הביתה. אחרי חודשיים 3, בא אחד טוויל, ולא כל כך הביל. בא אליי למשרד, עובד בחצר שמה, היד שלו ככה למטה מתבייש, מסתכל עליי, מתבייש להיכנס למשרד. הרב יגן, אתה זוכר אותי? עכשיו עם כיפה, עם קצת זקן. אתה זוכר אותי? לא, מאיפה? אני ברמת החייל מהחוג בית. אמרתי, מה? עם כיפה, הוא הראשון חזר בתשובה לפני כולם. הם עוד לא הלכו לסמינר, הוא כבר חזר בלי סמינר. הוא קיבל שיעור פרטי מהקדוש ברוך הוא. שיעור פרטי. יש לפעמים ילד חלש, נותנים לו מורה פרטי, מורה פרטי. יש אחד אמר לי בחוג, יש לי הרבה שאלות. כשהקדוש ברוך הוא אחד רואה יש לו הרבה שאלות, מה עושה לו? לוקח אותו בער למעלה, נותן לו מורה פרטי. שיענה לו כל השאלות, יש לו מסכן הרבה שאלות. זה משה הזה הטוויל, היד שלו ככה, אתה זוכר אותי? אמרת לו בטח. והתחיל לבכות, מה עוד? מה קרה משה? אתה זוכר מה אמרת לך? כן. אתה צחקת, הרמת את היד השמאלית, אמרת כשיצמח לי שערות פה בכף היד אני אחזור תשובה. ואני אמרתי אמן. צומח לי שערות. הרים את היד, ראיתי גודל לו שערות פה. אני ראיתי. כל בוקר הוא מגלח את הזקן ואת היד. כל בוקר. אני שאלתי אותו איך עשית את זה. אז הוא אומר לי למחרת בבוקר נסע, יש לו חנות ביפו בהרצל, נסע עם הרנו 80 אקספרס, נוסע ככה, שם את היד ככה כמו הפנדי, נוסע, באה מסעית, מחצה לו את היד. אז כל הבשר מכף היד יצא. לקחו אותו לאיכילוב, אין בשר, הוציאו לו בשר מפה, מהשוון, שמו לו, תפרו לו. שם יש שערות, התחיל לגדול לו שערות. הוא ביקש שערות. חזר בתשובה. אבל לא צריכים לחכות שיקחו לך את היד. צריך זכות לחזור בתשובה, רבותיי יקרים. אנחנו עובדים ב10 ימי תשובה. 800 ילדים מטופלים בבלינסון עם סרטן. 800 ילדים. ההורים אשמים. זה העוון של ההורים. בא אל האישה אחת עם ילד חולה, אמרתי, זה העוון שלך, לא שלו. בעוונות של ההורים הילדים סובלים. אין שום דבר מקרה. אין שום דבר בחינם, הכל זה מלמעלה. אני הייתי באילת. מה אגיד לכם? בחיים לא האמנתי. אני בחיים שלי לא הייתי באילת. מה יש לי לעשות באילת? בחיים לא הייתי באילת. אני לא זרוק. בקיצור, אני לא זרוק ולא גדלתי בכיכר המיואשים. מצלצלת לי אישה בשם רבקה מיירה מאילת, דיברה איתי אתמול. הרב יגן, אתה צריך לבוא לאילת. מה אני אעשה באילת? אומרת, שמעתי קסטות שלך, אתה צריך לבוא לאילת. תבוא, אנשים רוצים לשמוע וזה. באתי לאילת. 7 מזוודות לקחתי, קסטות, תפילימות, ציציות, 7 מזוודות. הכל נגמר לפני הרצאה. טריטות קטנים, הכל נכתב. 100 בנות מאילת עלו לירושלים לישיבות. כל מקלט באילת הפך להיות בית כנסת. יש לי פה את העיתונים. כל מקלט באילת הפך להיות בית כנסת. ראש העיר מינה יועץ לענייני דת, איזה בעל תשובה. הוא אומר, צריכים לבנות בתי כנסת, הציבור דתי גדל. בקיצור, מה רציתי לומר לכם? פתח מישהו, בחור בעל תשובה עם כיפה שחורה, חנות גלת, בית יוסף, חלק. באילת, בשר חלק. 11 בתי מלון יהיו כשר. אז אומר לי הבחור, בוא תשים לי מזוזה בחנות. הלכתי לחנות לשים מזוזה. אומר לי, הרב יגן, שמעת על רעידת אדמה הקודמת, 6.6 ביום רביעי ב6 בבוקר? אז שמעתי. אתה יודע מי גרם את רעידת אדמה? אמרתי לו, מאיפה אתה יודע? הוא אומר, דוד שלי. אמרתי לו, מה?
איך הוא עשה את זה? בוא נעשה אחד עוד מקומות. איך הוא עשה את זה? רעידת האדמה באילת 6.6 זעזעה אותם 5 דקות ב-6 בבוקר. ככה, טו. זרקה את כולם מהמיטות, ארונות נפלו, כלים עבו, פחדו פחד מוות, תושבים יצאו לרחובות, צעקו. עכשיו שלחו להם תזכורת. עוד איזה רעידת קטנה השבוע. מי עשה את הרעידת אדמה? מי גרם את הרעידת אדמה? יש לי את הטלפון שלהם. את השם ואת הטלפון. הוא אומר לי, הדוד שלי היה שם ברעידת אדמה, הוא והחבר שלו בעבודה בעיריית אילת גרמו את הרעידת אדמה. אמרתי לו, למרות שהייתי טס ב2 לארץ חזרה, אמרתי לו, קח אותי לדוד שלך. צלצל מהפלאפון, אומר, דוד, הדוד שלו קוראים לו אלי שטר, מרוקאי, מסורתי, דתי בלב. לכן הוא חולה לב. בקיצור, דתי בלב, אומר לו, דוד, הרב יגן, רוצה לדבר איתך, נסעתי לדוד. הדוד ישב, אשתו, הילדים, ישבו כולם, ועוד שכנים, ועוד דתיים. מה היה? תספר לי בדיוק. אמרתי לו, בדיוק תספר לי. הוא אומר לי, ביום רביעי בבוקר, 5:45, ישבנו הרבה פועלים בעיריית אילת, משם חילקו אותנו לעבודות, אלה לביוב, אלה לעירייה, לכבישים, מחלקים. סידור עבודה. בשולחן אצלי היינו שותים קפה, מחכים שישלחו אותנו לעבודה. בא אליי, דיברו על דת בשולחן, יש הרבה חוזרים בתשובה. בא אליי עובד עיריית אילת, כופר, היה, ויקטור סניס, עובד עיריית אילת, עובד איתו, 6 בבוקר, יום רביעי. אומר לו, למה אתם מדברים על דת? אין אלוקים. אין אלוקים, השם ישמור. אז הוא אומר לי, אלי שטר, אפילו שהוא לא דתי, אז הוא אומר, למה אתה מדבר שטויות? תסתום את הפה, למה אתה מדבר שטויות כאלה? תשתוק. אומר, אין אלוקים, תסתום את הפה. אז הוא אמר על יד כל הפועלים בעיריית אילת ביום רביעי ב6 בבוקר, אם יש אלוקים, אני רוצה שיוכיח את עצמו עכשיו. באותה שנייה שהוא אמר את המילה עכשיו, רעדה אילת 5 דקות רצוף. הוא גרם את רעידת האדמה באילת, אני דיברתי עם האדם בעצמו, בבית שלו. ההוא שאמר שיוכיח את עצמו ברח מהעירייה 5 שבוע לא בא. עכשיו הוא בא רוצה תפילין. השני קיבל עליו את כל התורה והמצוות. אבל למה לחכות לזה? אנחנו כמה זה מצחיק. בראש השנה, ביום כיפור. אנשים עומדים, זוכרנו לחיים. למה? עלש. בשביל מה לתת לך חיים? בשביל מה לתת לך חיים? זוכרנו לחיים, למענך אלוקים חיים. אני לא רוצה חיים בשבילי, בשבילך. איזה שקרן נוכל. אתה רמאי. על יד ספר תורה אתה אומר למענך? למעני אתה רוצה? לא בשבילך, לא בשביל החנות, לא בשביל שלך, לא בשביל התאוות שלך. למענך אלוקים חיים. אני רוצה לחיות למענך. איזה שקר זה. בראש שנה כיפור משקרים את אלוקים? זה עוד עוון. רבותיי היקרים, יש רופא נשים מפורסם בבית חולים הלל יפה בחדרה, דוקטור יהודה אטיאס. הרופא הזה הוא אח של הרב אצלי בישיבה. הוא מצלצל אליי, הדוקטור יהודה אטיאס, אומר לי, הרב יגן, יש אחד שכן שלי, לא חסר לו כלום, בחור בן 22 אופנועי, טו. בחור בריא, גבוה, אף פעם לא היה חולה, עם שערות ארוכות ככה, עד כאן. עם 2 עגילים, הוא מחמיר. אחד בשרי, אחד חלבי. עדיף שילד ימות מאשר ילך עם עגילים וקוקו. זנב סוס ושכל של חמור. בושה וחרפה. בקיצור, רבותיי היקרים, דוקטור יהודה אטיאס אומר לי, יש לי איזה ילד, בחור בן 22, שכן שלי, בא אצלי, התעורר ביום כיפור בבוקר, חולה הולך למות. אמרתי לו, עכשיו זה, הוא צלצל אליי בין כיפור לסוכות. אמרתי לו, עכשיו יש לי 2-3 להכין סוכה, לולב, אתרוגים וזה, תבוא אליי אחרי סוכות. אומר לי, הרב יגן, עד אחרי סוכות הוא ימות, פעמיים, ימות. הוא הולך למות, רועד, בחור גיבור, רועד כל הזמן, רועד. קם בבוקר, יום כיפור בבוקר רועד. אמרתי, טוב, תבוא הערב, מה אני אעשה? לכבוד דוקטור אטיאס. בא אליי דוקטור, בא אליי רב אטיאס, בא אליי האבא של הבחור והבחור בעצמו נכנסו. הבחור גבוה, גיבור, ורועד. אני פוחד. נכנס, ישבתי ב8 בערב אצלי בבית, אני אומר, כן, מה קרה לך? אומר לי, כבוד הרב, אני פוחד שאני הולך למות. אמרת לו, אין לך מה לפחד, אתה בטח תמות. אמרתי לו, למה אתה מפחד?
שתמות. אומר לי, כבוד הרב, ורועד. הלך לישון כמו שור, קם כמו פגר מת. אומר לי, כבוד הרב, בערב כיפור, הוא חלם חלום בבית שלו, יושן, שהוא בבית כנסת גדול, מאות מתפללים, עננו כרחום וחנון, צועקים, סליחות, תפילות. יום כיפור, צועקים, מתפללים בבית כנסת. בחלום הוא היה בבית כנסת. פתאום הוא ראה ליד ארון הקודש למעלה אור חזק יותר מהשמש, פרוג'קטור. יצא קול מהאור, הוא סיפר לי בבית שלי. יצא קול מהאור, צעק על כל המתפללים. תצאו בחוץ, לא צריך את התפילות שלכם. כולם ברחו, 500 מתפללים ברחו. אני נשארתי, זה האיפי עם השערות הארוכות, הוא נשאר בית כנסת. הוא ילד טוב. בחלום. אז הוא, האור מדבר איתו. אומר לו, האור דיבר איתי. אני אמרתי לכולם לצאת. למה אתה לא יוצא? אומר, אני באתי לבית כנסת יום כיפור לבקש מאלוקים כמה דברים. ולא, מה אתה מבקש? הוא רוצה אישה טובה. למה אישה רעה יותר גרועה מהמוות. שלמה המלך אומר, מר ממוות זו האישה. למה אישה גרועה יותר גרועה מהמוות? למה מוות זה פעם אחת בחיים. אישה גרועה זה מוות כל יום. ובעל רע, כל שעה זה מוות. בקיצור, הבחור הזה, האור אומר לו, מה אתה מבקש מאלוקים? אומר, אני רוצה אישה טובה, פרנסה, בריאות, ילדים טובים, אני רוצה כסף, רוצה שלום, רוצה בית, רוצה. אמר לו האור, אתה מבקש ממני הרבה דברים, מותר לי גם לבקש ממך? אז הוא, אמרתי לאור, מי אתה? האור אמר לו, אני הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. אני בורא עולם. כמו שאתה מבקש ממני ביום כיפור, גם אני מבקש ממך. אז הוא אמר לבורא עולם, מה אתה מבקש? אני מבקש תניח תפילין כל יום, תשמור שבת, אל תסתכל איפה שלא צריך. תקבע עיתים לתורה, תלך כל יום לבית כנסת, לא רק בכיפור. אז הוא אמר לו, הטיפש הזה, אמרתי לקדוש ברוך הוא, זה קשה לי. אמר, קשה לך? גם לי קשה לתת מה שאתה רוצה, לא תקבל כלום. האור נעלם, הוא התעורר, רועד, הולך למות. אמרתי לו, תשמע, אתה רוצה למות? הוא אומר לי, לא. תחתום מיד שתשמור שבת, טהרה ותפילין, ואת השערות שלך תתרום לי בתעגילים. יש איזה קלה יתומה ענייה, אין לה עגילים, ניתן לה אותם. אמר לי, טוב כבוד הרב, תיקח אותם. לקחתי שקית של זבל, ניילון, גדולה, חתכתי רבע שעה, לקחתי מספריים של תופרות גדולה, רבע שעה לקח לי. מלא, חתכתי, מילאתי שקית אחת. בקיצור רבותיי, קיבל עליו לשמור מצוות. עשיתי לו פדיון נפש, נסע הביתה. אבא שלו צלצל בבוקר ברב, תודה רבה, הצלת את הילד. התעורר בריא ושלם. אנחנו מבקרים מהקדוש ברוך הוא, תן לנו. לעמוד לפני בורא עולם, להגיד, חטאתי, עוויתי, פשעתי. השם אומר, אתה לא תספר לי, אני רואה את זה עליך. אתה לא חטאת, אתה חוטא גם עכשיו. איזה שטויות אלה, חטאתי, עוויתי. סלח לנו. למה שיסלח לך? מה אתה עושה שיסלח לך? רבותיי, צריך להתחזק במצוות. אני אמרתי, לא כל אחד יש לו זכות לחזור בתשובה. שתיתי במטבח כוס תה, אומר לי משה כהן, זה שהביא אותי להרצאה, הרב, זה חייל שהשתחרר עכשיו, קוראים לו אורן חזן. חייל השתחרר כמה שנים מצה"ל, תברך אותו. הסתכלתי עליו בפנים, אמרתי לו, אורן, אל תיסע בשבת. אומר, אני אשתדל. אמרתי לו, אל תשתדל, אל תיסע, אני אשתדל. אל תשתדל, אל תיסע, אני אשתדל. אמרתי לו, אורן, אתה רוצה לעבוד בתאונת דרכים? לא, אל תיסע, אני אשתדל. מה אני אעשה? נתתי דרשה, נסעתי הביתה. הגבאי שלי במקרה נמצא פה, איתנו. ביום ראשון בבוקר, הטלפון מצלצל. הגבאי פה נמצא, אומר לי הרב יגן, טלפון ממשה כהן, הוא מבקש שתבוא ללוויה של אורן חזן. אמרתי, אני לא בא ללוויה, תן לי אותו. הרמתי את הטלפון, משה כהן מבית כנסת שהזמין אותי לדרשה, אומר לי, הרב יגן, אורן חזן, ביום שישי בלילה, ב1 בלילה, באו 4 חבר'ה במכונית. אורן, בוא רגע. אומר, ירד. ישב ביניהם. נכנסו בעמוד חשמל, העמוד נפל על הראש של אורן והרג אותו במקום. הוא נהרג ביום שבת.
לא זכה לחזור בתשובה. לא זכה לשמור שבת. יום קודם דיברתי איתו, יום חמישי בלילה, שישמור שבת. רק זה. בקיצור, אורן חזן עליו השלום, יש לו בן דודה, אמא שלו ואבא שלו אורן חזן, אחים. הוא אברך בכולל, לומד שם בכולל בקריית מלאכי. הוא בא אליו בחלום, הנהרג, אורן חזן בא בחלום לחיים פלוס, אברך בכולל בקריית מלאכי. הוא אומר לו, חיים, בגלל שחיללתי שבת, לקחו אותי לגיהינום העליון, ומענישים אותי על כמה דברים, תעשה טובה, תתקן משהו. יש שם מרפדיה גלם, לקחתי מהמרפדיה בד לריפוד ולא שילמתי. מענישים אותי על זה בשמיים, לך תשלם להם. יש מסעדת סופר באזור התעשייה בקריית מלאכי, אכלתי ולא שילמתי, לך תשלם להם את זה. לקחתי לפני הרבה שנים בתיכון ספר חשבון מאיציק השכן, לך תן לו את הספר, מענישים אותי על זה בשמיים. העיקר לקחים, רושמים על הקרח. הוא נתן לו רשימה של כל מישהו חייב. הוא אומר, אמר לי חיים פלוס, דיברתי איתו. הוא אומר, עברתי מאחד לאחד לפי הרשימה שנתן לי, והחזרתי את החובות שלו. בגיהינום, לא זכה לחזור בתשובה. היה בן אדם אחד, באמת עם לב זהב. זה אחד האסונות שזעזעו אותי בחיים. אדם עם לב זהב. היה מניח תפילין. עושה קידוש. אשתו הייתה מדליקה נרות. רק נוסע בשבת. אני אמרתי לו, הלו, אל תיסע בשבת. הוא אומר, אני אשתדל. אל תיסע בשבת, יבוא לאט לאט. אמרתי לו, אלוקים לא יחכה לך. מה זה לאט לאט? יבוא לאט לאט. פתחתי את הספר תורה, אמרתי לו, מחלל שבת מות יומת. אם רוקח ערבי, רוקח דרוזי, רוקח, יכתוב על תרופה רעל, תשתי את זה? לא. הוא למד 2 רוקחות. אלוקים כותב מחלל שבת מות יומת, זכור את יום השבת לקדשו, למה אתה נוסע? לאט לאט. מה אני אעשה? נסעתי הביתה. תאמינו לי רבותיי היקרים, ביום ראשון בבוקר קיבלתי טלפון. אשתו הייתה בוכה בטלפון. הוא נהרג על יד אשתו והילדים. עכשיו טוב לו בקבר. עזר ויצמן, נשיא המדינה, כשהיה שר ביטחון, היה לו בן יחיד, שאול. הבן היחיד הזה היה פצוע במלחמה, והיה 1.5 שנה צמח. אחרי 1.5 שנה התעורר, אלוקים נתן לו את החיים בחזרה. בן יחיד. כשהוא התעורר, היה במעריב ידיעות, הוא ביקש מאביו להיות דתי, להניח תפילין. אביו לא נתן לו. במקום, הוא ביקש תפילין ותהילים. היה במעריב, ראיתי. במקום להביא לו תפילין ותהילים, הביא לו פסיכולוג ופסיכיאטר, שהוציא אותו מהדת. הוציא אותו מהדת. אותו בן יחיד נהרג ביום שבת עם אשתו בכביש נתניה הרצליה. עכשיו עזר ויצמן כותב, אני מתגעגע על היהדות. העם ישראל רעב, יש בארץ הזאת רעב למשהו אחר. קראתי כתבה בעיתון דבר, יש לי זה בתיק פה. המנהיגות שלנו לא השכילה להבין את חשיבותה של הדת בבניין עמנו. לא הבינו את החשיבות של הדת. החגים שלנו זה טור אוהלים על חופי הים כנרת וים המלח. עזר ויצמן כותב עכשיו, בעיתון דבר. לא יודעים את החשיבות של הדת. מה את מראה לילדים שלך? לא כואב הלב. אני ביחידה שלי פעם הייתי קצין תורן. המפקד שלי קיבוצניק, לא עלינו, לא עליכם, בר מינן. ראה אותי עושה קידוש. הוא אומר לי, אתה מאמין בשטויות האלה? אמרתי לו, במה אתה מאמין? הוא אומר לי, אני מאמין באמונה שלמה שבאתי מקוף. אמרתי לו, אני מאמין לך. רק שאלתי אותו, אם אתה מאמין שבאת מקוף, למה אתה לא יושב עם סבא שלך בגן החיות? והדרת פני זקן, שב איתו שם. איזה שטויות הכניסו לילדים. אבא קוף, אמא קופה, ילדים צ'יטות, קטנים. השפן קיבל נזלת אבשי, הצטדד מסכן השפן. המורה השפן או המורה השפן? לא יודע מי השפן. איזה שטויות מכניסים לילדים, איזה שטויות. איפה שבת, איפה אברהם, איפה יצחק, איפה יעקב. רבותיי היקרים, הגויים מבינים מה שאנחנו לא מבינים, הגויים. בטיסה שלי באל על, טיסה ישירה מניו יורק, 600 נוסעים יהודים, בלי עין. היה גוי אחד, כומר קתולי. המחשב של אל על, שואלים מה אתה רוצה, מעשנים, לא מעשנים, שמים אותך, נותנים לך כיסא, אתה עולה. מתוך כל הנוסעים במטוס היה גוי אחד, כומר תומסון מלונדון. הכומר הזה, המחשב של אל על, שם את הכומר תומסון על ידי. לא פחות ולא יותר. ובצד השני,
ישב בחורציק מסורתי, עם כיפה ככה קטנה. למה קטנה? למה הם מאמינים קצת. מודה במקצת. יש לו ראש גדול, כיפה קטנה. אם הראש קטן, כיפה גדולה יותר טוב. ישב על ידי, בצד השנייה יהודי, ככה קצת דתי. המטוס מתחיל לטוס, שמו באל על סרט מיקי מאוס. עכבר בולע אונייה, אונייה בולעת פיל, פיל בולע חתול, והוא צוחק, הבחורצ'יק המסורתי, צוחק, ואני צחקתי עליו, ואתה מה מצחיק? אתה מאמין שהעכבר בלע את הפיל? והפיל בלע את האונייה? הוא צוחק, מה אתה צוחק? מיקי מאוס, מיקי מאוס, איזה יופי. הבחור היהודי, הדתי לני על ידי, ישב והסתכל כל הזמן על הסרטים. הכומר הקתולי בצד ימין, תאמינו לי, ערב יום כיפור, אני אומר לכם, הכומר הקתולי הוציא ספר תהילים והתחיל לקרוא. אני הייתי מזועזע. זה רואה מיקי מאוס, וזה קורא תהילים הגוי. אני הסתכלתי ככה, ראיתי קורא תהילים, באנגלית, קינג דיוויד פזלם, תהילים דוד המלך. אמרתי לו, אתה קורא תהילים? הוא אומר לי, what else? אז מה אתה רוצה שאני אעשה אם לא תהילים? כך אומר לי, מה אתה רוצה שאני אעשה? הכומר הקתולי מלונדון אומר לי, אתה רב יהודי, אשריך שאתה יהודי. אוי לי שאני גוי. אני כומר, הוא אומר לי, אני יודע את האמת. הדת שלכם אמת. הדת שלנו בלוף. שקר. אתה רוצה הוכחה שאני אדם אמיתי? בוא איתי לכנסייה בלונדון, יש לי כנסייה גדולה מאוד. בוא איתי לכנסייה, תדבר מה שאתה רוצה. אמרת לו, כבוד הכומר תומסון, תן לי קודם כל לגמור עם היהודים, אחר כך אתחיל עם הקתולים. הכומר הקתולי תומסון אומר לי, אני יודע שהדת שלכם באמת, שלנו שקר. בשבוע שעבר הייתי במקסיקו סיטי. שבת שעברה, הייתי אורח בשבת אצל משפחה שעיו. האדם הזה סיפר לי, יש לו חבר אשכנזי בעבודה, עשיר גדול עם הרבה צרות. כמה שיש יותר כסף, יותר צרות. עשיר גדול והרבה כסף והרבה צרות. צרות. ילד אחד התגרש, ילד אחד התאבד, אשתו התאבדה, הוא התאבד, מחלקה מתאבדים. בקיצור, צרות. אז הוא שמע, היהודי הזה המהבול, שמע, נוסעים 5 שעות בהרים של מקסיקו, יש איזה מכשף. המכשף הזה, באים אצלו מכל מקסיקו, עושה כישופים. מכשף, לא בעיר, נוסעים 5 שעות בהרים של מקסיקו. אז הוא אומר, הוא נסע להרים למכשף הזה, עומדים הרבה גויים בתור, אז הוא, כל אלה שבאים מקלל אותם, מסתדר איתם, לא יודע מה. בסוף הגיע התור של היהודי האשכנזי הזה, הוא נכנס. המכשף הגוי אמר לו, אתה יהודי, אתה לא צריך כישוף, אתה לא צריך אותי. תצא מפה, אתה לא צריך אותי, לך מפה. הוא אומר, יש לי צרות. המכשף הגוי אמר ליהודי הזה, יש לך צרות? רק תניח תפילין והצרות יעברו. הוא התבייש, הוריד את הראש, בא למקסיקו, לזה שהייתי אצלו שבת שעברה, אמרתי, קנה לי, לא יודע מה זה תפילין. הוא אמר לי תפילין, הגוי, המכשף, אני רוצה תפילין. גוי, מכשף, בהרי מקסיקו, פרימיטיביים, אמר לו, תניח תפילין, הצרות שלך יעברו. גוי, מכשף. בבוקר הלכתי להתפלל באיזה בית כנסת, ישב איזה דוקטור, רופא גדול מפורסם, הוא ניתח את נשיא מקסיקו. הרופא הזה אומר לי, הבן שלו קצת לא מרגיש טוב. הוא שמע שיש איזה רופא מרפא, איזה רפואה, פסיכולוג, פסיכיאטר, רופא טבעית, רפואה טבעונית, דוקטור קוקו. בקיצור, לקחתי את הטלפון של הרופא, אם מישהו רוצה. בקיצור, האדם הזה אומר לי, נסעתי לרופא הזה. יש לי את הטלפון שלו, הוא נסע לרופא. עם הבן שלו. הרופא אמר לבן שלו, רופא גוי, פסיכולוג גוי. אומר לו, תדע לך, אבא שלך יהודי דתי, שומר מצוות. הדת היחידה בעולם שהיא אמת זה היהדות. כל הדתות שקר. הוא סיפר לי את זה ביום ראשון בבוקר שעבר. רבותיי היקרים, הגויים,
אחד ההפתעות שהיו לי במשרד, הרבה דברים קורים אצלי במשרד, באים אנשים כל יום, מכל העולם, עומדים בתור ביום שישי אנשים, נכנס אחד גבוה ככה חילוני, בא ביום שישי, הגיע התור שלו, נכנס, התחיל לבכות. הרב יגן, תגייר אותי. אמרתי לו, מה אני אגייר אותך? מי אתה? אני מוסטפא אבו עליל, ערבי, מאיזה כפר. אמרתי לו, מה אני אגייר אותך? תעזוב אותי. מה אתה רוצה? תלך לשייך שלך. הוא אומר, לא, שילך לגיהינם השייך שלו, לא רוצה גיהינם, אני רוצה להתגייר. איך הגע? והוא התחיל לבכות מכל הלב שלו. אנחנו בכיפור לא בוכים כך. התחיל לבכות, תגייר אותי. הוא אומר לי, אתה תהיה בגן עדן ואני בגיהינם, למה? ככה הערבי אומר לי, אתה תהיה בגן עדן ואני בגיהינם, תגייר אותי. אני רוצה לשמור מצוות, תפילים מותרות. איך הגעת אליי? הוא אומר, אתה היית דורש בבית כנסת, ברמקול, ואני נסעתי עם הפג'ו שלי ליד הבית כנסת, שמעתי אותך צועק. עליתי לעזרת נשים, שמעתי את כל הדרשה, התחלתי לבכות. למטה מכרו את הקסטות שלך. קניתי את כל הסט, בוא תראה בבגאג'. אני כל היום שומע אותך. הלכתי לבגאג' שלו, פתח, ראיתי את כל הסט, ארגז מלא קסטות שלי. וכל היום אני שומע אותך. אמרתי לו, חביבי, אני אין לי רישיון לגייר, לך לרבנות שגיירו אותך. הוא התחיל לבכות, ערבי התחיל לבכות. אומר, למה שאני לא אהיה בגן עדן כמוך? ערבי מבין מה שאנחנו לא מבינים. איזה תורה יש לנו, איזה תורת חיים. כשהייתי במקסיקו, הסתובבתי שם לאיזה משרד, ראיתי איזה גוי מקסיקני, באמצע היום בצהריים, הוציא פסל מסיד, מגבס, מגעיל, הוא התחיל לדבר איתו, הוא לא ענה לו למה הפסל לא יודע מקסיקנית. מגעיל, ראיתי גוי מתפלל לפסל. אמרתי, ברוך אתה השם שלא עשני גוי. כמה אנחנו מאושרים שלא עשה אותנו גוי, השם יתברך. היה יהודי אחד במיימי, שאני צריך לפגוש אותו עוד כמה שבועות. היהודי הזה במיימי, בחור צעיר בן 20, אבא שלו חזר בתשובה, הבחור לא. אני מדבר איתו, תעזוב אותי, טוב לי ככה. טוב לי עכשיו. מה אתה מחכה שירה לך? יש הרבה אומרים בינתיים טוב לי. תראו לכם, אחד קפץ מגדל שלום. רואים אותו מהחלון נופל, מה נשמע? אומר בינתיים טוב לי. מה זה טוב לי? תוצאה רע לי? זה לא אלית. הבחורצ'יק הזה, לא הצלחתי להחזיר אותו בתשובה. אחרי שנה נוסע למיימי, אני רואה אותו עם כיפה, עם ציצית, שומר מצוות, אבל לו, צביקה, מה קרה? מרב יגן, אבא שלו נוסע לטיואן לקנות נעליים, סחורה, למכור באמריקה. השנה הוא לקח אותי איתו. אני הלכתי לטיואן, אני רואה סלסלה כמו של ציפורים, כלוב של ציפורים, מלא נחשים, אדומים, ארסיים, שחורים, צפע, מפע, נחשים. על הבוקר בשבע פועלים רצים לעבודה ומוכר נחשים, עם צוות. כל אחד עומד בתור, נחשים, איזה אתה רוצה? תן לי את האדום. הוא מכניס צוות, עושה חור בראש שלו, שם את הדם בכוס, נותן להם לשתות. בטיואן. מה האוכל הכי טעים ביפן? יש שולחן עם חור באמצע, סיפר לי יפני אחד, עם חור באמצע, מוציאים קוף חי, את הראש שלו, בעל הבית לוקח פטיש קטן, עושה לו חור בראש, ונותן לכל אחד קצת מהמוח שלו לאכול. לכן יש להם מוח של קופים. סיפר לי יפני אחד, יש לי שכן, בא מהודו, טרי, שכן שלי עכשיו, גר על ידי, בא מהודו. אמרתי לו, תגיד לי, באמת, בהודו מאמינים שהפרה זה אלוהים? אמר לי, כן. רואים פרה עוברת, משתחווים לה. הוא אומר לי, פעם הפרה עשתה צרכים ברחוב, לקחו כוסות, שתו את זה. כך אמר לי, אישה עם תכשיטים, שמים לה את הפרת התכשיטים, מסכנה היא לא נוח לה, עושה ככה. כמה צריכה לשמוח שאת יהודייה? אבל אם את יהודייה זה מחייב אותך. לשמור מצוות. כל מה שכתוב בתורה. כואב הלב, רבותיי היקרים, כואב הלב. אני הייתי הקיץ הזה בנתניה. אני עובר, אחד בשם אברהם ססי, אתמול בלילה צלצל אליי הביתה. הוא אומר לי, הרב יגן, היה לי הרצאה בכפר יונה, בוא אני רוצה לקחת אותך. הבנתי שהוא רוצה לספר לי סיפור. אברהם ססי בנתניה, יש לי את הטלפון שלו, אמר לי סיפור מדהים. הוא למד בישיבה של הרב אלבס כמה שנים. הוא אומר לי, הרב יגן, החבר שלי מהישיבה, ישראלי, נסע לקנדה, למונטריול. בקנדה פתח קיוסק. מסטיקים, טמפו, גלידה, מוכר לגויים. רווק, בן 35, חי כמו גוי.
הוא אומר לי, הבחור הזה, לא רק שהוא חי כמו גוי, הדוד שלו מירושלים, חוטא ומחטיא. הזמין את הדוד שלו, אומר בוא נעשה חיים. הדוד שלו עזב את ירושלים, בא למונטריול, שניהם יחד, הלכו לאיזה קפה בר, שתו, אכלו, רקדו, ביטחו, חגגו כל הלילה. לפנות בוקר, סיפר לי ב4 בבוקר, הוא והדוד שלו נוסעים חזרה הביתה, מסטולים קצת, מטושטשים. בילו את הלילה. הוא אומר, איך שהם טסים להגיע הביתה, בחור מישיבת אור החיים, שניהם. איך שנסעו להגיע הביתה, באמריקה לפעמים, אתה לוקח the wrong exit, יציאה לא נכונה, אתה מגיע לא לשכונה אחרת, למדינה אחרת. נוסעים, אני לא מוצא את הדרך, כמה פעמים קרה לי, פתאום יש שלטים סוף העולם. אלה לקחו יציאה לא נכונה וטסים, רוצה להגיע מהר. הגיע ליער, חושך, עצים. יער. נכנס ליער פתאום, נכנס בתוך איזה גזע של עץ במהירות עצומה. כל הפרונט של האוטו, כל הקדימה של האוטו, נכנס בתוכם. הדוד שלו נהרג במקום, בא לבלות בקנדה, נהרג במקום. הוא יושב לידו, ההגה בפנים הבטן שלו לא יכול לזוז. עוד מעט גם הוא ימות. הבחור הזה מספר, הוא ראה בתאונה איך שמלאך המוות יורד לקחת את הנשמה של הדוד שלו. הוא לקח את הנשמה של הדוד, העלה אותה למעלה לכספת. אחרי שהוא שם את הנשמה למעלה, הוא ירד לקחת את הנשמה שלו, הוא אומר, הוא היה גוסס. הוא אמר למלאך המוות, אותי תעזוב. ולמה אני אעזוב אותך? אני עושה הרבה צדקות. בתורה כתוב צדקת תציל ממוות, אני רוצה לחיות. תקיימו את התורה. אז מה אם אתה עושה צדקות? אתה רשע גדול, חוטא גדול. אבל צדקת תציל ממוות, תן לי צ'אנס. פתאום הוא אומר, ראיתי מלאך של אש, כדור של אש, יורד עם עיניים. אז הוא אומר לו, המלאך של אש למלאך המוות, תעזוב אותו. אני המלאך שנבראתי מהצדקות שהוא עשה. מלאך המוות אמר לו, מי אומר שאתה נבראת מהצדקות שלו? הוא עשה ככה, והוא ראה את השם של המלאך של אש. ראו עליו את השם של זה שנהרג. משה כהן. הוא אומר, אתה רואה? זה אני, נבראתי ממנו. תן לו צ'אנס. ומה ייתן לו צ'אנס? זה רשע גדול. אתה יודע מה? בוא נלך לבית דין של מעלה, נדון. עלו לבית דין של מעלה. הוא ראה את כל העבירות שלו. בבית דין של מעלה מראים לך את כל העבירות שאתה עושה. את כל העבירות שעושים. אין שכחה לפני כיסא כבודך. מגיל 12 ודקה עד המוות מראים את כל העבירות שהאדם חוטא. איפה דוליך הבושה מהקדוש ברוך הוא? איפה דוליך את הבושה שלנו? הוא ראה בדין של מעלה, אמרו, תשמע, אתה רשע מרושע. 2800 שנה בגיהינם. עשיתי צדקות, אז מה? נשלח את הגוף שלך, את הנשמה חזרה לגוף באוטו, בתנאי אחד. איך שאתה מתעורר, תגיד שמע ישראל, אדוני אלוהינו אדוני אחד, ומיד תעזוב את קנדה ותיסע לישיבה בירושלים. אומר, אני מסכים, במקום גיהינם. מיד לקחו שתי מלאכים את הנשמה שלו, נכנס לגוף הדוד שלו הרוג, והוא לידו ככה שוכב על ההגה בתוך הבטן. הכניסו לו את הנשמה, הוא התעורר, בתוך היער באמצע הלילה, הוא ראה פתאום מכוניות של מכבי אש, של משטרה ואמבולנסים. וואוי, כל היער רעש. איך הגיעו לשם הוא לא יודע. המשטרה ראתה את הדוד שלו מת והוא חי, עצרו אותו. אומרים, אתה רצחת אותו. אתה יזמת את התאונה בשביל להרוג אותו, לירש אותו. אמר, לא, זה דוד שלי, איזה יזמתי? שמים לו ברזלים, לקחת אותו, התעלף. עכשיו בא מעולם הבא, התעלף. איך שהוא התעלף, שמו אותו באמבולנס, לקחו אותו לבית חולים. מה הוא שכח? הוא שכח להגיד שמע ישראל, כמו שהמלאכים אמרו לו בדין של מעלה. הוא שכח את זה. הם ידעו המלאכים מה שיקרה למטה. לקחו אותו לבית חולים עם אחיות, שוטר עומד לשמור עליו. איך שהכניסו לו האינפוזיה, מהאינפוזיה התעורר. איך שהתעורר הוא נזכר. אמר, צעק בחדר של הבית חולים, שמע ישראל, אדוני אלוהינו אדוני אחד. איך שהוא צעק את זה, השוטר הלך לשירותים, האחיות הלכו רגע, קם, לקח את הנעליים, הסתלק, לקח מונית, בא הביתה. לקח את הפספורט, נסע לניו יורק, לומד בישיבת אור החיים בירושלים. רבותיי היקרים, גם הוא זכה לראות את המלאך המוות ולחזור. אבל למה לחכות לצרות? למה לחכות למכות? למה לחכות לכאבים, רבותיי היקרים, רבותיי היקרים? רבותיי היקרים, הייתה אישה אחת, הייתי אצלה לפני שבועיים. האישה הזאת, אני מכיר אותה, לא נעים להגיד את השם שלה,
משפחה מאוד ידועה. האישה הזאת, אישה דתייה, עם 4 ילדים, בת 24, נפטרה בבית חולים במרכז הארץ. אני דיברתי איתה. בא רופא, עוד 4, הייתה מחלקת נשים, עם לחץ דם גבוה, עוד 3 נשים ישנו באותו חדר, פתאום רואים שהראש שלה נזרק. אמרו לרופא, תבוא מיד, האישה הזאת שוכבת. אני דיברתי עם האישה, באו אצלה, הרופא בא, עשה לה החייאה, לא עזר כלום. עשה לה מכת חשמל, שום דבר לא קרה, האישה לא הגיבה. הרופא קבע את מותה, אמר לה, החיות היא מתה, תזמינו את המשפחה, חברה קדישה. לפני שחברה קדישה הגיעה, התעוררה. פרצה בבכי, שימו לב רבותיי, שימו לב. אישה דתייה, היא באה לבית דין של מעלה, היא סיפרה לבעלה, אני דיברתי איתה, היא באה לבית דין של מעלה. אמרו לה, בית דין של מעלה, הלא גברת רחל, הגיע זמנך למות, 24 ילדים קטנים. אמרה, תנו לי לחזור לחיים של הילדים שלי. למה? לכל המתים יש ילדים. בשביל מה לא ניקח אף אחד? היא אמרה להם, אמרו לה, איזה ילדים יש לך? איציק, אין לך בן כזה. שוש, אין לך ילד כזה. היה לי, אין לך ילד כזה. יש לי, אין לך. אמרה, לא איציק, יצחק. יצחק יש לך. שושנה יש לך, לא שוש. בשמיים לא אוהבים שאתם קוראים שמות של כלבים לילדים. שושי, קוקי, טוקי, פוקי, רוקי. קיקי, ריקי. לא ריקי, רבקה. לא שוש, היא שושנה. היא לא פרה, היא לא חתול. קיקי, פיקי, צ'יקי, טיקי, ריקי. נילי, נילי, בילי. מה מבילי? מה זה? בשמיים לא אוהבים שקוראים שמות של חתולים לבני אדם. אחרי זה אמרו לה, אז היא אומרת, אני רוצה לחיות, אני שומרת מצוות. אמרו לאישה הזאת, המצוות שלך לא שוות, את עושה אותם בלי לב, בלי חשק. צריכים להתווכח איתך על כל דבר. יש נשים צריכים להתווכח איתם על כל דבר. יש בעלים צריכים להתווכח איתם על כל דבר. מוציאים את הנשמה. אמרו לאישה הזאת, את עושה את המצוות בלי לב. מצווה שעושים בלי לב לא שווה כלום. יום כיפור עכשיו. אתן לכם דוגמה. נגיד שאיזה בעל אוהב את אשתו. אז היא מזכירה לו, יש לי יום הולדת, תקנה לי שרשרת. אני לא אשם שיש לך יום הולדת. לכי לאבא שלך. מסכנה, אומרת לו, יש לי יום הולדת. טוב, אני כפרת עוונות. הלך, קנה לה שרשרת $2,000, פנינים אמיתיים, לא מפלסטיק. תקחי, רק תעזבי אותי כמה שנים. אומרת לו, לך לעזל עם הפנינים, לא צריכה את הפנינים, צריכה אותך. אם אתה לא נותן את זה מהלב, מה זה שווה? אחד אחר, הוא אומר לאשתו, יש לך יום הולדת. את שווה לי מיליונים, אין לי. הלך, קנה לה מפלסטיק בחצי שקל, אמר לה פלסטיק, $2, הביא לה מפלסטיק, אומרת, אתה נשמה שלי, כפרה עליך. העיקר זה לא המתנה, איך עושים את זה? עם לב או מוציאים את הלב? אמרו לה בשמיים, המצוות שאת עושה לא שוות כלום, את לא עושה את זה מהלב. דבר שני אמרו לה, את לא מכבדת את בעלך מספיק. את צריכה לכבד את בעלך יותר. רבותיי היקרים, זאת אישה שאני דיברתי איתה. עומק הדין זה הרבה יותר קשה ממה שאנחנו חושבים. לפני זמן קצר, יש לי תלמיד שהוא מלמד בתלמוד תורה יקירי ירושלים בירושלים, רובן אדרי. בראש השנה התפלל איתי וסיפר לי, משפחה מרכס שעפת בירושלים דתייה, אישה והילדים הקטנים, האמא נהרגה בתאונת דרכים, והילדים שלושתם פצועים קשה. הוא סיפר לי את זה בראש השנה. אמר לי שהוא דיבר עם הילד הפצוע הקשה. הוא נסע לילד בתל השומר, דיבר איתו. הילד אמר לו, כשהוא התעורר, בלי הכרה הוא התעורר, הילד סיפר לתלמיד שלי, בראש השנה דיברתי איתו. הוא אמר שהילד אמר לו, האמא שלו שנהרגה, כשהוא התעורר, כשהיה למעלה, בא אליו עם מטפחת ראש בוכה. אומרת לו, איציק, טוב לי בגן עדן, תגיד לרופאים שיחזו בתשובה. הקדוש ברוך הוא מאוד מעריך את זה שהם עוזרים לילדים שלו, אבל תגיד להם לשמור שבת. היא אמרה לו, לבן שלה, אני אומר לכם, משפחת ג'נח, מרכס שעפת בירושלים, שהאמא נהרגה והילדים נפצעו קשה. האמא אמרה לילד לפני שהתעורר, תגיד לעולם היהודי כולו, מלחמת גוג ומגוג קרובה מאוד, וצריך זכות גדולה להינצל. רבותיי היקרים,
כתוב בתנ"ך, 2/3 מתושבי העולם לא יחיו במלחמת גוג ומגוג. כמה צריך זכויות, כמה צריך רחמי שמיים, כמה צריך תפילות, כמה צריך תחיות. יום הדין, היא אמרה לו, ג'נח עליה שלום לבן שלה לפני שהתעורר, תגיד לאנשים שעומק הדין, אישה דתייה עם כיסוי ראש, עומק הדין, דקדוק הדין, בשמיים מדקדקים הרבה יותר ממה שאנחנו חושבים. מדקדקים על כל דבר. אדם יכול לאכול 4 שעות בשבת, בלי עין הרע. טפו בלי עין הרע. 4 שעות בשבת. פותח את החגורה, תביא עוד ביצים, תביא עוד חמין, עוד תפחי אדמה. פותח את המכנסיים, תביא עוד אוכל, עוד אוכל. בלי 4 שעות לא מתעייף. בסוף בא ברכת המזון נרדם. הוא לא זוכר אם אמר צבע ליצנו, הוא לא זוכר אם הוא ברך, שהוא אכל הוא זוכר. אף פעם לא ראיתי אחד אוכל בלי כוונה. ראיתם אחד הכניס משהו בעין במקום באף, במקום בפה? תאכל פעם בלי כוונה. פעם אחת תאכל בלי כוונה. אוכלים בכוונה, מברכים בלי כוונה. אסור, ברכת המזון זה יותר חשוב מאשר לעשות ברית מילה לילד. אישה שאוכלת לחם חייבת לברך ברכת המזון. אם אין לה זמן שלא תאכל. היא לא חייבת לאכול. היא אוכלת תברך. נותנים טופי לילד, תגיד תודה. בשביל חתיכת טופי, לא רוצה? לוקחת לו את זה. בשביל טופי, תגיד תודה. נותן לך ילדים, נותן לך בן, נותן לך אוכל, נותן לך תפוחים, ואת אוכלת, זה בסדר, נכנס פה, יוצא פה, הכל בסדר, לא יוצא מהאוזניים, הכל בסדר, יש כאלה שאתם שקית, ראיתי אתמול אחד עם שקית, מוציאים לו את זה עם שקית מפה מהצד. תגידי ברכת המזון, תגידי תודה לשם. אם מישהו ייתן לך $1,000,000, יבקש אסימון בחזרה שקל, לא תתני לו? זה נאצית. אלוקים נותן לך בעל, אישה, עיניים, את רואה בעיניים, לא באף. תגידי ברכת המזון, ברוך אתה השם הזנת הכל, מה יש? תגידי תודה, שלא ייקח לך את זה. אם יש יהודי מסכן שלא מניח תפילין, שיניח תפילין כל יום. תפילין דקה ביום, דקה ביום, דקה. תגיד שמע ישראל השם השם אחד. הגמרא אומרת, במסכת ראש השנה דף י"ז, פושעי אומות העולם, היטלר, סדאם חוסיין, ופושעי ישראל, 12 חודש נידונים בגיהינם, אחרי זה שורפים את הנשמה שלהם. את הנשמה שורפים, לא רואה את אשתו ואת הילדים, את אבא שלו, את אמא שלו. שואלת הגמרא, פושעי ישראל, מי הם? אמר רב, יהודי שלא מניח תפילין. לא זוכר תחיית המתים. שורפים את הנשמה שלו, את הנשמה שורפים. דקה ביום תניח תפילין, דקה ביום, מה יש? אין לך זמן, ייקח לך את כל הזמן. נותן לך 24 שעות, תן לו דקה בחזרה. תפילין כשרות, לא בפלסטיק. רבותיי היקרים, להתחזק בעבודת השם. אתם יודעים רבותיי, להתגלח בסכין זה יותר גרוע מלאכול חזיר 7 פעמים. כל פעם שאתה עושה בסכין, זה כמו 7 מנות חזיר אתה אוכל. יש לי פה בתיק עזר שונה, מכונת גילוח. יש לי תפילין כשרות מהודרות שאני עשיתי. יש לי פה כמה טליתות קטנים. אסור ללכת 4 צעדים בלי טלית קטן. וזה שומר על הבן אדם. משנה ברורה אומר בשם חז"ל, אלה שישארו בחיים לעת קץ, זה יהודים עם טלית קטן. שקולה מצווה ציצית כמו כל התורה כולה. זה המצווה הכי אהובה עליי. למה? אני לא עושה כלום, כל שנייה מצווה. מצווה, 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 מצווה. זה שומר על הבן אדם, זוכה ורואה את הקדוש ברוך הוא. אחד אמר חם לי, אמרת לו בגיהינם שורף יותר. מה זה חם לי? קר לי, חם לי. אני עשיתי 2,000 טליתות קטנים מבד דק מאוד וחוטים עבודת יד, שיהיה קל. מי שרוצה, יש לי פה כמה טליתות. ויש לי סט קסטות אחד שהבאתי איתי, 135 קלטות של השנה הזאת. מי שרוצה יעשה ספרייה בבית שלו. יכול לתת ל15 תשלומים. חצי ממה שעולה לי. רק שישמעו קסטות בלכתך בדרך. להתחזק בעבודת השם. יום כיפורים. הרמב"ם כותב, יום הכיפורים לא מכפר למי שלא חוזר בתשובה. לא מועיל לצום. הרמב"ם כותב, חייב כל אדם, בהלכות תשובה פרק ב', חייב כל אדם, בין יחיד בין ציבור לחזור בתשובה שלמה. מי שלא חוזר בתשובה שלמה, אין יום הכיפורים מכפר. כתוב, כן, רחום וחנון, אליך פעמים ורחי זבת, ונקה. מה זה ונקה? סולח. מה כתוב אחרי ונקה? לא ינקה. אומרת הגמרא, מנקה הוא רק לחוזרים בתשובה. לא מנקה למי שלא חוזר בתשובה. רבותיי היקרים, יום הכיפורים, עננו, עננו. מה זה גן ילדים תזמורת? עננו. לחזור בתשובה. לשמור תורה ומצוות.
להתחזק בעבודת השם. אם יש פה אישה נשואה שלא מכסה את הראש ויש לה ראש, אני מוכן להתפלל עליה 40 פעם בכותל. שיהיה לה ברכה והצלחה ושלום בית, רק שתכסה את הראש. אם יש יהודי שלא שומר שבת, שישמור שבת, שלא מניח תפילין, שיקבל עליו לעשות תפילין. להתחזק בעבודת השם. הגאולה קרובה. אבא שלי, בלי עין הרע, יהודי צדיק גדול, יש פה אנשים שמכירים אותו, אף פעם לא סיפר לי סיפור, חלום. לפני שנסעתי, אומר לי, ניסים, אני רוצה לספר לך סיפור. אמר לי אבא שלי שיהיה בריא, אני חלמתי ביום שבת קודש. את אברהם, יצחק ויעקב ומשה רבנו באו אליי, אמרו לי, בוא ונלך ונקבל את המלאכי השרת שמורידים את בית המקדש השלישי בנוי. זה אבי סיפר לי את זה לפני שנסעתי. רבותיי היקרים, הגאולה קרובה. לא להפסיד את הרכבת האחרונה. השנה הזאת תהיה גורלית בעם ישראל. אני ראיתי בספר שלי באברהם אזולאי, מקובל גדול, אבא של החידה. הוא כותב שבשנים האלה זה סוף העולם. ראיתי בספר פרי עץ חיים, הוא כותב על השנים האלה סוד הגאולה. רבותיי, הגאולה קרובה יותר ממה שאתם חושבים. בואו נעשה מי שברך, שכל אחד יקרא לה מצווה אחת. מצווה אחת שהוא לא שומר. זה העיקר, זה תשובה אמיתית. מה זה תשובה, כותב הרמב"ם? ומהי התשובה? שיעיד עליו הקדוש ברוך הוא שלא יחשוב לחטא הזה לעולם. אני הייתי מציע, אם יש מישהי שמוכנה לעשות מצווה, שתרים את היד, ואני מוכן לברך אותה. אם יש יהודי שלא היה מניח תפילין, שירים את היד, נברך אותו. שיזכה, ואני מבטיח לו, שיזכה לחיים טובים, יזכה לשנה טובה. אם יש יהודייה שלא שומרת איזה מצווה, שתגיד, אני מקבל עלי לשמור מצווה. זה עוזר. לא להגיד סליחות, לעשות כפרות. יש כאלה הורגים תרנגולת. מה התרנגולת אשמה שאת חטאת? יש לנו מזל שעל תרנגולת לא יודעת עברית. אחרת, התרנגולת, אתה אומר, את חליפתי, התרנגולת, אם הייתה מביאה, אתה כפרתי, אתה חליפתי, אני לא עשיתי כלום. אני אומר לאנשים לא לעשות תרנגולות, אם כבר לשחוט פרות, פרה. אתה עושה עבירות של פרה ועושה תרנגולת? זה לא פייר. תיקח פרה, אחד פרה, לך לאשתך פרה. לא, לאשתך פרה, לך שור. לוקחים תרנגולת, יאללה. מה אתם עושים? תשובה זה לא תרנגולת. תשובה זה להשתנות, לשוב, להיות בן אדם אחר. רבותיי היקרים, להתחזק בעבודת השם, אין זמן. לא לאבד את הרכבת האחרונה. להתחזק בעבודת השם, שנזכה לגאולה קרובה, והתקיים בנו הפסוק, ובא לציון גואל, ולשווה פשע ביעקב נאום השם, ותחזינה עינינו בשובך לציון ברחמים. עכשיו אני מבקש מכם, רבותיי היקרים, כולם לעמוד, ותגידו איתי קבלת עול מלכות שמיים, שהגאולה תהיה בנחת וברחמים. אני אגיד לבד, אחרי זה כולם להגיד בצעקות עד כיסא הכבוד. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. חזק, חזק. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. חזק, חזק. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אנא אדוני יושיענה, אנא אדוני יושיענה, אנא אדוני הצליחנה, אנא אדוני הצליחנה. אשיבנו אדוני אליך ונשובה, חדש ימינו כקדם. וטהר ליבנו לעובדך, וטהר ליבנו. זה משפט מי? עוד מעט. לעובדך. היי, היי. וטהר
היי לעובדך, היי וטהר, היי לעובדך וטהר לעובדך כל העולם כולו גשר צר מאוד, גשר צר מאוד, גשר צר מאוד, כל העולם כולו גשר צר מאוד, גשר צר מאוד. והעיקר לא לפחד, לא לפחד כלל, לא לפחד, והעיקר לא לפחד, לא לפחד. משיחתו האחרונה וצוואתו של הרב זצ"ל. אני הייתי חורש את המדינה כל לילה בעיר אחרת, מקבל קהל עד לפנות בוקר כשאתם הייתם ישנים בכל ארץ ישראל. למסור נפש בשבילי כמו שאני מסרתי נפשים של עם ישראל. הישיבה במצב קשה. רבותיי, לעזור לישיבה שלי שמפעל חיי של 20 וכמה שנים לא יתמוטט. אני מבקש מכל איש ואישה שתנו רב קמח של שקל היום, במבה. תנו לי במבה אחת היום. לבת שלך את קונה, אני לא יותר גרוע מהבת שלך. או רב קמח של שקל היום, יש פה רב קמח שקל היום. או לבוא למשרד שלי בכל נושא מתיהו ב10, להשתדל לעזור. אני מבקש מכל מי שיש לו לב, ונשאל לו בלב קצת רגש, שיעזור לי כעת בעת הזאת. כדאי מאוד להיות שותפים. אחים יקרים, מי שיכול או לא יכול. בצו השעה, גאולה קרובה, הייתי היום בכולל פעם ראשונה אחרי 7 חודשים. אסור שיסתגר, זה אחד נקודות האור היפות ביותר בעולם. רבותיי היקרים, הרב זצ"ל השאיר בידינו את מפעל חייו, כולל אברכים המיוחדים שבירושלים עיר הקודש, אשר העמיד ומעמיד עשרות אברכים תלמידי חכמים, בהתמדה עצומה ואווירה מיוחדת. וכן, מכון עולמי לתודעה יהודית, אשר הפיץ ויפיץ בעזרת השם אלפי קלטות טייפ ווידאו בלמעלה מ-200 נושאים בתורה, מוסר ויהדות משיחותיו של הרב, אשר השיבו רבים מאבות בכל חבי העולם. הגמרא במסכת ברכות דף ס"ד אומרת, אמר רב חייא בר רבשי, אמר רב, תלמידי חכמים אין להם מנוחה לא בעולם הזה ולא בעולם הבא, שנאמר ילכו מחיל אל חיל, ולכאורה תמוה מדוע אין להם מנוחה. מבואר מדברי הגאון כי הצדיק שהניח ישיבה, התלמידים שלומדים בישיבה שהקים, מעלים את נשמתו מדרגה לדרגה, ולכך אין להם מנוחה. וכן, דברי תורה שהשאיר הרב, על ידי הפצתם של אלפי קלטות טייפ משיחותיו, על ידי כל יהודי שהתחזק על ידם, זה זיכוי הרבים עצום, שאין כמוהו ועילוי נשמה עצום לרב זצ"ל. אפשר להנציח הפצת נושא מסוים לחיזוק עם ישראל, כמו כן המעוניין להיות שותף בהפצת קלטת זו, יפנה למשרדי הישיבה. הקמנו כולל ערב נחלת ניסים לעילוי נשמת הרב, לקיים את הגמרא ביבמות וכבוד עשו לו במותו. מהו כבוד שעושים לנפטר, אומרת הגמרא, מלמד שהושיבו ישיבה על קברו. הקימו ישיבה על שמו. וכן הקמנו מכון להכוונת והדרכת קלות על ידי הרבנית שתיבדל לחיים טובים אמן, אשר עשרות בשנים בהכוונת הרב הדריכה עשרות קלות בהקמת בית נאמן בישראל, וסלון מפואר לקלות, ומכון להוצאת חידושיו הרבים לאור. עזרו לנו להחזיק את מפעל חייו של הרב, ולעשות את הטוב ביותר לעילוי נשמתו. וכמו שבחייו דאג לתומכי הישיבה במסירות, בוודאי ימליץ טוב לכל מי שיתמוך במפעל חייו, ובפעילויות הברוכות שאנו עושים לעילוי נשמתו. התקשרו עוד היום למשרדי הישיבה, והרימו תרומה, או חתמו על הוראת קבע, או החזיקו קופת צדקה של הישיבה בביתכם,
ובכך תהיו שותפים וקשורים למפעל חייו של הרב זצ"ל, ולזכות בזכות עצומה בהחזקת תורה וזיכוי הרבים עצום. 02-5381-454 538-2233 02-5381-454 538-2233 תזכו למצוות.